פרק ט"ז. ויהי דבר אדוני אלי לאמור, לא תיקח לך אישה, ולא יהיו לך בנים ובנות במקום הזה. כי כה אמר אדוני, על הבנים ועל הבנות הילודים במקום הזה, ועל אמותם היולדות אותם, ועל אבותם המולידים אותם בארץ הזאת. ממוטי תחלואים ימותו, לא יספדו ולא ייקברו, לדומן על פני האדמה יהיו, ובחרב וברעב יכלו, והייתה נבלתם למאכל לעוף השמיים ולבהמת הארץ. כי כה אמר אדוני, אל תבוא בית מרזח, ואל תלך לספוד, ואל תנוד להם, כי אספתי את שלומי מאת העם הזה, נאום אדוני, את החסד ואת הרחמים. ומתו גדולים וקטנים בארץ הזאת, לא יקברו ולא יספדו להם, ולא יתגודד ולא יקרח להם, ולא יפרסו להם על אבל לנחמו על מת, ולא ישקו אותם כוס תנחומים על אביו ועל אמו. ובית משתה לא תבוא לשבת אותם לאכול ולשתות. כי כה אמר אדוני צבאות אלוהי ישראל, הנני משבית מן המקום הזה לעיניכם ובימיכם כל ששון וכל שמחה, כל חתן וכל כלה. והיה כי תגיד לעם הזה את כל הדברים האלה, ואמרו אליך, על מה דיבר אדוני עלינו את כל הרעה הגדולה הזאת, ומה עווננו, ומה חטאנו, אשר חטאנו לאדוני אלוהינו? ואמרת עליהם, על אשר עזבו אבותיכם אותי, נאום אדוני, וילכו אחרי אלוהים אחרים, ויעבדום וישתחוו להם, ואותי עזבו ואת תורתי לא שמרו. ואתם הרעותם לעשות מאבותיכם, והנכם הולכים איש אחרי שרירות ליבו הרע לבלתי שמוע אלי. והטלתי אתכם מעל הארץ הזאת, על הארץ אשר לא ידעתם אתם ואבותיכם, ועבדתם שם את אלוהים אחרים יומם ולילה, אשר לא אתן לכם חנינה. לכן הנה ימים באים, נאום אדוני, ולא יאמר עוד חי אדוני אשר העלה את בני ישראל מארץ מצרים. כי אם חי אדוני אשר העלה את בני ישראל מארץ צפון ומכל הארצות אשר הדיחם שמה, והשיבותים על אדמתם אשר נתתי לאבותם. הנני שולח לדייגים רבים, נאום אדוני, ודיגום, ואחרי כן אשלח לרבים ציידים וצדום מעל כל הר ומעל כל גבעה ומן נקיקי הסלעים. כי עיני על כל דרככם לא נסתרו מלפני, ולא נצפן עוונם מנגד עיני. ושילמתי ראשונה משני עוונם וחטאתם על חללם את ארצי בנבלת שיקוציהם ותועבותיהם מלאו את נחלתי. אדוני עוזי ומעוזי ומנוסי ביום צרה, אליך גויים יבואו מאפסי ארץ ויאמרו, אך שקר נחלו אבותינו, הבל ואין בם מועיל. היעשה לו אדם אלוהים והמה לא אלוהים? לכן הנני מודיעם בפעם הזאת, הודיעם את ידי ואת גבורתי, וידעו כי שמי אדוני.